אנחנו רוצים בעזרת השם להביא לכם פה עצה טובה מרבי נחמן מברסלב. והעצה הזאת רבותיי, למי שיש לו טיפה בינה ודעת, ידע שאם הוא ייקח את הדבר הזה, יהיה לו ישועה השנה הזאת בעזרת השם לכל עם ישראל גם ביחד איתו. תגידו אמן. בן אדם, כל השנה, כל אחד לפי מה שעבר עליו, יש לו מכסה של יסורים, מכסה של שכר, דברים טובים בחיים שלו. נכון? באדם היה לו השם מרחם תאונת דרכים, היה איזה מישהו בארצות הברית, פתאום האוטו החליק לו בגשם, נכנס לאיזה יער, לאיזה חורבה, חורשה. אחד השם מרחם אסון כזה, אחד השם מרחם. למה בן אדם רבותיי מקבל יסורים? הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, וגם בהלכות יסורי ביה. הרמב״ם אומר שמה שהאדם חוטא ועושה עבירות מסוימות, יש עבירות שחמורות ביותר, כמו איסור אשת איש, משכב זכר, זרע לבטלה, נידה, גויה, בר מינן. חוזר בפינצ'ר, אמסטף, אם יהיה לו מזל, יחזור בגלגול בלוס אנג'לס. בלי נדר. אם יהיה לו מזל. אם הוא עשה תשובה באמצע השם הרחב. אבל האיסורים שבאים על האדם, איפה זה? מאותם עבירות חמורות, באים איסורים על האדם. כי למה? כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. כי מישהו ערב רע, והוא קליפה, והוא סתרה אחרה, נותנים לו הכל, כך, כך, מה שאתה רוצה, כך, תעוף לנו מהעיניים, כך, אתה רוצה את העולם הזה? כך את העולם הזה ותעוף לנו מהעיניים. למה אומר המערשה, זה נקרא רשע וטוב לו? איך הוא רשע וטוב לו? אומר המערשה, כי הוא עשה קצת מצוות, אז נותנים לו במזומן בעולם הזה, כדי לפערה ממנו בעולם הבא, שילך לגיהנום, רחמנא ליצלן. כך. אבל מישהו אהוב להקדוש ברוך הוא, מוסר השם בני אל תימוס ואל תקוץ בתוכחתו, שבא מוסר איסורים ותוכחות, תאהב את זה. למה? כי אשר יאהב השם יוכיח, וכאהב את בן ירצה. בורא עולם אוהב אותך, נותן לך איסורים, נותן לך צ'פחה, מכה פה או שם, תתעורר, תחזור בתשובה, אתה זז מהדרך, אני מכוון אותך, תעלה למסלול, אתה יורד לחולות, כי יש שם אבן, אתה יכול לעוף, תחזור למסלול מהר. מה העוונות האלו ואיסורים באים לעשות רבותיי? לכפר על האדם, לכפר על העבירות שבן אדם עשה אותם, כדי שמה? בן אדם יהיה לו חיים ישרים. רק מה? אנשים לא מבינים שיש דברים שבעצם השם ירחם, מה הם עושים להם? את כל האיסורים, כל הצרות, כל הבעיות. כשאדם יש לו עבירות וחטאים, קשה לו לחזור בתשובה. כשאדם יש לו עבירות וחטאים, העבירות והחטאים האלו באים ועושים לו איסורים וצרות ובעיות וקשיים בשלום בית, בזיווג, בכל דבר שאמרנו מקודם. מה אדם צריך לעשות? לתאר את כל המחיצות בינו לאבא שבשמיים. אומר הרמב״ן, כשבית המקדש היה קיים, אז מה בן אדם היה עושה? מקריב קורבן. למה? כי העבירה עושה מחיצה ומרחקת אותך מהקדוש ברוך הוא כביכול, חס ושלום. אבל עם ישראל הלכה כרבי מאיר, בין כך ובין כך בניי הם, שנאמר שובו בנים שובבים, אפילו שאתם שובבים, אתם הבנים שלי, אני אוהב אתכם, אומר הקדוש ברוך הוא. בורא עולם אוהב אותנו, לא משנה מה יהיה, תמיד הוא איתנו, השתבח שמו וגם אנחנו אוהבים אותו. אנחנו מעידים כל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, בורא עולם אוהב אותנו. אבל יש עבירות שמרחיקות אותנו ממה? מהקדוש ברוך הוא. איזה עבירות רבותיי? הקדוש ברוך הוא גם אומר לנו, לא יראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. אתה מאמין בתורה או לא? הנה, זה העבירה שהכי מרחיקה את השכינה, מסלקת את השכינה, הפריצות שלך. את לא מכסה את הראש, את מסלקת את השכינה. אומר הזוהר הקדוש, מערה תבוא לאישה שלא מכסה את ראשה בבית, כללה. אומר רבי נחמן, העבירות שאתה עושה מרחיקים אותך מהקדוש ברוך הוא, ויש לך איסורים, יש לך איסורים. מה צריך לעשות? להקריב קורבן. למה? כי מה זה הקורבן? אומר הזוהר הקדוש, קורבן מקרב אותך בחזרה למי? לאבא שבשמיים. קורבן מלשון מה? מלשון קירוב. דודי לי ואני לא הרואה בשושנים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה זה דודי לי ואני לא הרואה בשושנים? השושנה הזאת היא איזה צבע היא? אדומה. שמוציאים ממנה את העשן, איזה צבע, מוציאים ממנה את המים, מה זה יוצא? לבן. הופך מאדום ללבן. בן אדם מקריב קורבן, הוא שורף אותו. מה קורה לקורבן? נהיה עשן לבן. ככה הקדוש ברוך הוא, מה עושה?
מכפר עוונותיהם של עם ישראל בבית המקדש, מהאדום, מידת הדין, מה עושה אותה? חסד, לבן. זה הקדוש ברוך הוא, מנהיג את העולם מדין לרחמים. אבל כל זה כשהיה קורבנות בבית המקדש. היום אין לנו קורבנות להקריב. מה עושים? האיסורים שבאים לאדם ממכים את עוונותיו. אבל מי שחכם רבותיי מגניב תרופה למכה, מה הוא עושה? הוא מחפש איך לכפר על האיסורים בדרך הקלה ביותר. אומר רבי נחמן, איך הוא מגיעים רבותיי לזכייה בראש השנה? לתקן כל העבירות בפרטיות. הם רבים מאוד וכבד על האדם ואי אפשר לתקן אותם. כי יש דקדוקים ופרטים רבים בכל לב ולב. כמה גידים יש באדם? כמה איברים וגידים? רמח איברים ושסה? שסה גידים, 365, כנגד 365 לא תעשה שכתוב בתורה. לפני שבן אדם חזר בתשובה, עבר על הרבה עבירות. 365 לבים הוא עבר על הרבה מתוכם. איך הוא יכול להתחיל לתקן את הכל? אומר רבי נחמן, קשה מאוד הדבר. ובכן, אומר רבי נחמן, צריך לתקן כלליות הגידים שהוא בחינת ויגד לכם את בריתו. ועל ידי תיקון הברית שהוא כלליות הגידים, ממילא נתקן כל הלבין שעבר ונמשך להם לבנונית. ועל שם זה נקרא כלליות הגידים שהוא ברית קודש עדיי. למה נקרא ברית הקודש עדיי? על שם שדה ויורק החץ. אומרת הגמרא בארמית, מה זה שדה? שדה זה זורק. הברית נקרא שדיי, למה? כי הוא יורה, הזרע יורק כמו חץ. אומר רבי נחמן ברסלב, הזרע יורה, מה? החץ יורה את זרע לבן. הברית קודש שדי זורק חץ לבן, שזה הזרע הלבן, הוא זורק ללנונית ותיקונים לכל פרט ופרט כפי צורכו, ואפילו למקומות הצרים והדקים, כי יש מקומות צרים ודקים שאי אפשר לבוא לשם שום תיקון. אתה לא יכול להגיע למקומות הדקים האלו, רק על ידי תיקון הכללי. למה? שהוא זורק לבנונית ותיקונים גם למקומות הצירים. הצרים, זה שכתוב, והיה שדי בצריך. מה פירוש? שדי זה ברית הקודש. ברית הקודש מגיע למקומות הצרים ביותר. ולכן אומר רבי נחמן, בן אדם שחוזר בתשובה, מה הדבר הראשון שהוא צריך לעשות? לתקן את ברית הקודש. כי לבוא לתקן כל העבירות זה קשה מאוד. ואי אפשר, אומר רבי נחמן. דבר ראשון, אומר רבנו, אתה יודע מה צריך לעשות? תקן את הברית. תיקון הברית הקודש. כשאתה מתקן את הברית, השתבח שמו לעד, כל העבירות זזות, אתה מתקרב לאבא שבשמיים, וכל הישועות באים עלינו, השתבח שמו לעד. הריקותי לכם ברכה, עד בלי די, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. זה בגשמיות. מה עם הרוחניות? נסיים את זה, אומר רבי נחמן. וזה עיקר התקרבות ישראל לאביהם שבשמיים. אומר רבי נחמן, עיקר התקרבות יהודי עם ישראל, בת ישראל בצניעות, לאביהם שבשמיים, על ידי תיקון הברית. בבחינת ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. נשרה, הנשר, אומר רבי נחמן, על פי החסידות זה תיקון הכללי. שהוא בחינת ויגל לכם אל בריתו. כי תיקון הברית, על ידי תיקון הברית דווקא, ואביא אתכם אליי, שנתקרב אליו יתברך, כי עיקר התקרבות להשם יתברך, הוא על ידי תיקון הברית. לכן רבותיי, רבי נחמן, נתן לנו את ההצעה הזאת, שמי שרוצה לבוא, לזכות לישועה, לזכות להצלחה, לכל דבר טוב, מה הוא צריך לעשות? תיקון הברית, תיקון הכללי. כי זה רבותיי הדבר שמה יעשה לאדם, יושיע אותו בעצרה, יזכה אותו לישועה, לזיווג, לפרנסה, לשלום בית, להצלחה, כל מיני דמתיו. ברגע שיפלו לו האסימונים, כל הישועות, כל הברכות, כל ההצלחות, מאיפה מתחילות מזה?